ישנם מצבים רפואיים שבהם השתלת שיניים הופכת לפעולה מורכבת ואף מסוכנת. ועל הטיפול בחולים האלו נדבר עם רופא השיניים דוקטור יוסף קפלאבי. שלום לך דוקטור קפלאבי. שלום לך פרופסור. על איזה חולים אנחנו בעצם מדברים? אנחנו מדברים למעשה על 5 קבוצות חולים. קבוצה הראשונה היא חולים קרדיאליים בדרגת חומרה קלה עד בינונית. חולים סכרתיים לא מאוזנים, חולים אוסטאופורוטיים שנוטלים תרופות לעיכוב צפיפות העצם, חולים שמקבלים נוגדי קרישה, בעיקר מסוג הקומדין, וחולים שנוטלים גם תרופות אימונוסופרסיביות שמדכאות את המערכת החיסונית. מה מאפיין אותה? מה מאפיין את כל הקבוצה הזאת כשמדובר על השתלת שיניים? כל הקבוצה הזו לא מתאימה לפרוצדורות כירורגיות נרחבות, פולשניות, ריבוי ניתוחים. חולים קרדיאליים לא מתאימים, בדרך כלל הם נותנים נוגדי קרישה, הם לא מתאימים למספר פעולות כירורגיות, חולים סכרתיים לא מאוזנים, הפיזיולוגיה של העצם נפגעת שם, תהליך בניית העצם הוא שונה מהאוכלוסייה הבריאה, ריפוי פצע מעוקב שם, חולים שנותנים נוגדי קרישה, חולים לדמם לנו במהלך פרוצדורה כירורגית, חולים שלוקחים תרופות מקבוצת הביספוספונטים. תרופות נגד אוסטאופורוזיס. בתדירות של אחת למספר חודשים או אחת לשנה, יש להם סיכוי לפתח נמק בעצמות הלסת כתוצאה מפעולה כירורגית, החדרת שתלים או עקירות. וחולים שנותנים תרופות אימונוסופרסיביות, יכולים לפתח זיהומים בעקבות פרוצדורות כירורגיות, והליך ריפוי הפצע אצלם איטי יותר. עכשיו, גם תוחלת החיים הארוכה, בנוסף לכל מה שציינת, מחייבת טיפולים דנטליים מורכבים. אז איזה חידושים יש לנו בתחום שמאפשר לנו לטפל בחולים המורכבים האלה? אז עם עלייה בתוחלת החיים, תחלואה דנטלית הולכת ועולה. כ-25% מהמטופלים מעל גיל 65 מחוסרי שיניים בלסת אחת, 45% מעל 75 מחוסרי שיניים בלסת אחת. האוכלוסייה הזו הייתה בעבר יכולה לקבל טיפול שהוא נכות למעשה, תותבות שלמות. פלטות כאלה. כן, פלטות רגילות, שיש איתה שהן דרגה כזו או אחרת של נכות. והבעיה עם האוכלוסייה הזו שעם הגיל גם כן הם סובלים מחוסר עצם באזורים, בדרך כלל באזורים אחוריים של הלסתות. ל-95% מהאוכלוסייה הזו אין מספיק עצם באזור האחורי של הלסת העליונה, כי יש לנו שם את מערות האף, הסינוסים, ובמרביתם גם בלסת התחתונה האחורית אין להם עצם כתוצאה מאובדן עצם בעקבות תהליכים זיהומיים, מחלת חניכיים או מהלך עם תותבת לאורך שנים. אז מה באמת הבשורה, למשל, לחולי סוכרת? בעבר חשבו שחולי סוכרת, שרידות השתלים שלהם ירודה בהשוואה לאוכלוסייה הכללית. מאז 2008 התפרסמו מחקרים, וגם הניסיון שלנו מראה שחולים סוכרתיים מאוזנים, שרידות השתלים שלהם זהה לאוכלוסייה הבריאה, וצריך להתייחס אליהם כאל אנשים בריאים. חולים סכרתיים לא מאוזנים, שערכי המוגלובין A1C שלהם גבוהים מ-7, ואנחנו מדברים עד לרמות של 10 ואפילו כן. יותר, שרידות השתלים שלהם היא 91%. 91% זה אחוז די גבוה, אפילו יותר גדול משרידות השתלים אצל מעשנים כבדים. ואם בעבר הגבלנו את החולים האלה לתותבות נתמכות שתלים, שהמטרה של השתלים היא רק לייצב את התותבת שלא תנוע, אבל היא תותבת לכל עניין ודבר, היום אפשר לתת להם את כל שיטות ההשתלה המתקדמות בגישות זעיר פולשניות, הם כן. תוך יום אחד יכולים להיפטר מהתותבת, לקבל מערכת שיניים זמנית קבועה, כך שאיכות החיים שלהם משתפרת תוך יום אחד, בניתוח אחד ולא בניתוחים מרובים. יש לנו בשורה לחולי אוסטאופורוזיס? גם חולי אוסטאופורוזיס, ב-2004 קמה צעקה שצריך להיזהר מחולים שקיבלו ביספוספונטים, תרופות במשך 3-4 שנים. ב-2008 הספרות התהפכה. ואז התברר שחולים שמקבלים פוסלן, אקטונל, אפשר להתייחס אליהם כאל האוכלוסייה הבריאה. יש מספר מאמרים שמראים, וגם אנחנו מצאנו ששרידות השתלים שלהם אפילו יותר גבוהה בקצת מצאנו מאוכלוסיית הביקורת הבריאה.
כן צריך להיזהר בחולים שנותנים תרופות פוטנטיות יותר, כמו הרדיה, תרופות שניתנות כן. אחת לשנה. כן, תרופות שניתנות גם בזריקות. שניתנות בזריקות, ששם בפירוש... פעם בחצי שנה או פעם בשנה. כן, שם בפירוש יש סיכוי גדול יותר לפתח את אותו סיפור שנקרא נמק בעצמות הלסת. אוסטונקרוזיס. והחולים האלה גם לא מתאימים להשתלות עצם מורכבות, כמו הרמות סינוס, הגבעות רכסים וכו'. מעבר לכך, גם לאותו פציינט, או פציינטית בעיקר, שנופלים את הפוסנת והאקטונל לאורך שנים, אם רוצים להסיר דאגה מליבם, יש בדיקת דם פשוטה שנקראת CTX, שמאפשרת לנו לדעת אם החולה נמצא ברמת סיכון לפתח את אותו סיבוך או לא. ואם נמצא שהוא ברמת סיכון, אפשר להפסיק בייעוץ עם האנדוקרינולוג את התרופה למשך מספר חודשים, עד שהערכים של הבדיקה יהיו יותר חיוביים. ואז אפשר לעשות את כל הפעולות. תודה רבה לדוקטור יוסי קפלבי. עד כאן על השתלות שיניים בחולים בסיכון גבוה.